טוב, שלום וברכה, גמר חתימה טובה לכולם. אני כבר הרבה זמן חושב בצאת צום יום כיפורים, איך להכין אוכל שורשי שהיה נהוג במשפחה שלנו מהצד התימני, שקוראים לו זום. זום זה מעין כזה רביחה, מעין כזה סוג של מרק חלבי כזה, שמוסיפים לו לימון וקצת שום ובצל ירוק מי שאוהב. יחד עם פטוט, שזה עם איזושהי פיתה תימנית בפנים, ככה מרבבים את הכל ביחד. זה חלבי, קצת חמצמה, קצת מלוח, מאוד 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 טעים, מאוד מומלץ, עם סמנה או חמאה ששמים, שזה בכלל עושה איזה טעם גן עדן. אז אני מנסה היום, אחרי הרבה זמן שככה, הרבה שנים לא אכלתי בבית משפחתי, בדורות, וזה המצרכים. אנחנו צריכים סיר חלבי, כזה, סיר פשוט, קטן. מבחינת, אני עושה בערך לשתי מנות. אנחנו צריכים שני גבינות, או יוגורט, או לבן, או אשל, דברים כאלה, מה שיש כאן. צריכים ממש כף קמח. שוב, תלוי בכמות של המנות, אם זה מנה אחת זה כף, אם זה יותר אז זה קצת יותר. מעט לימון, כפית וחצי מלח, חמאה למי שאין סמנה. וזהו, אז אנחנו פשוט מתחילים. לוקחים את היוגורט שלנו, לי יש כאן כרגע רק יוגורטים, ומתחילים לרוקן פנימה לתוך הסיר. נוסיף אחרי זה גם איזושהי כוס מים אחת חמים, ככה טיפה, עוד אחת. גם עכשיו מוצאים מפה רק חצי, כדי לערבב עם זה ביחד. עכשיו כף קמח. נוסיף עכשיו כף קמח, קמח לבן או מנופה כלשהו. כף קמח, שם אותו בפנים, נערבב היטב על מנת שלא יותר מדי גושים. עכשיו נערבב כאן, אפשר להוסיף טיפה מים, ואז יהיה פחות גושים. נערבב טוב. אחרי שהרבבתי טוב, שפך פנימה יחד עם כל הגבינות. אם זה יוגורט, אם זה גבינה לבנה, אפשר להוסיף גם כמה כפות, או קוטג'. בעצם כל גבינה או יוגורט שנשאר לכם אפשר לערבב פחות או יותר בכמות שאמרנו, לפי מספר האנשים. את זה אני מערבב עכשיו היטב, לראות איך זה נראה. פשוט נערבב טוב, שיהיה אחיד כמה שיותר. נוסיף לזה עוד איזושהי כוס מים קטנה. כן. כל השאריות שנשארו פה גם מוסיף ונערבב. לזה אני מוסיף מעט לימון לפי הטעם. מוסיף בערך כפית של מלח, כפית וחצי. נשאר גם קצת פלפל אפשר להוסיף. מדליק את האש הקטנה. הוספתי חתיכת חמאה, ובמשך 3-4 דקות בערך נותן לו ככה ערבוב על אש בינונית, לאחר שזה קצת רתח. עכשיו ניתן לחמאה להינמס. לאחר מכן מדי פעם נערבב, ניתן לו עוד איזה 10 דקות על אש קטנה. לאחר כ8-10 דקות אני לוקח 3 שיני שום וכמה בצלים ירוקים טריים, ופשוט חותך אותם. אפשר לשים רק את החלק הירוק, יש כאלה שאוהבים,
יש כאלה שאוהבים את הכל, פשוט חותך דק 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 דק. זה ממש מוסיף גם ארומה, גם טעם, גם ריח, מאוד בריא ומאוד טעים. וגם שום, מאוד בריא ומאוד טעים. מוסיף לתוך, בבקשה, מוסיף לתוך הזום שלנו. טוב, אז זה הזום שלנו. לאחר שהוא היה מוכן, אחרי 10 דקות בערך, גם תוספת שום, בצל ולימון. שמנו פה חתיכות פיתות, אפשר כל חתיכת פיתה אחרת שיש לכם בבית, או לחם. אפשר להוסיף מי שאוהב קצת זעתר, זה תוספת, או חריף, או חמאה. יאללה, בוא ניתן, שיהיה לנו בתיאבון. קצת טוב. גם אני זוכר שאחד המאכלים שהייתי בא לבקר את סבתא שלי, מהצבא או עוד בעודה בחיים, לפני מעל 10 שנים, סבתא תימניה חממה זכרה לברכה, אז הייתה מכינה לי את הזום הזה, וזה פשוט טעמים שקשה לי לתאר אותם דרך המצלמה, פשוט טעמים שמזכירים את סבתא. אז שנזכה לבשל מאכלים מסורתיים, דברים שמזכירים לנו את הסבתות שלנו, את הסבים שלנו. שנה טובה, גמר חתימה טובה.